היי, שלום לכם, ברוכים הבאים. היום אני מכין לחמה ג'ון, מתכון של שפרה נחום מהאתר תבשילים וחלומות. בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, אנחנו יוצאים לדרך, לוקחים מחבת רחבה, מדליקים את הלהבה, להבה בינונית, מוסיפים שתי כפות שמן, בין לבין קצצתי שני פצלים די גדולים, קוביות. חכה שהשמן יתחמם. אחר שהשמן יתחמם אני מוסיף אליו את הבצל ומתגן 2-3 דקות עד שהוא נעשה שקוף. אפשר לערבב תוך כדי, כאילו רצוי. לאחר שהבצל, סליחה, נעשה שקוף, אני מוסיף עגבניה בינונית אחת שגרדתי במגרדת גסה, קומפייה. מערבב ומתגן ביחד על אותה להבה במשך 3 דקות. כדי ערבוב כמובן, ככה 3 דקות, לא חייבים לערבב כל הזמן. אוקיי, 3 דקות של בישול, אני מוסיף 700 גרם בשר טחון. אפשר לפורר אותו קצת עם הידיים לפני שמכניסים אותו. ועכשיו ערבוב תמידי עד שהבשר נעשה פירורים פירורים ומשנה את צבעו לאפור. ממש כל הזמן נערבב, אחרת נקבל גושים. ואנחנו לא רוצים גושים. הבנתם את הרעיון, נכון? אתם רואים שתוך כדי הבשר מאפיר. אחר שהבשר אפיר אני מטבל, אני מוסיף חצי כפית כמון. סליחה, כפית כמון. חצי כפית פלפל שחור. עוד רבע כפית פלפל אנגלי. ארבעה, חמישה גרגירים כאלה. וכפית מלח. ומערבבים. ומתגנים עד שהבשר מתבשל היטב ואז אפשר להוריד מהאש. זה עוד דקה או שתיים, לא יותר, כי ברגע שהוא מאפיר כבר די מתאים לצרכים שלנו. זהו, אני מכבה את האש ומניח בצד. בואו נכין את הבצק. אוקיי, אז בקערת המיקסר שמתי חצי קילו קמח, מוסיף אליו כף אחת של שמרים יבשים. אני מערבב מעט, להטמיע את השמרים בתוך הקמח. מוסיף שתי כפות של שמן קנולה.
1.5 כפות של סוכר. ושלושת רבעי כף מלח. אפשר להתחיל ללוש. עכשיו אני לוקח 300 מיליליטר מים קושרים, ומוסיף לקמח תוך כדי ערבון. ולפי כמה שהבצק לוקח, המטרה היא שבצק יאסף סביב הבבלישה. נוסיף עוד מים. כאן נוספתי 250. שימו לב שהכמות בצק שאני מכין היא חצי מהכמות שרשומה במתכון המקורי של שפרה. בואו נוסיף עוד קצת. להגביר את המהירות. סך הכל כאמור 300 מיליליטר מים חמימים, וזה תוספת אחרונה נראה לי. לשים בסך הכל כ-5 דקות. אני לעשות כ-4 דקות, אפשר להוריד מהירות מנת שתהיה כאן באמת פעולת לישה ולא ירבו, ממש למהירות נמוכה. אחר כ-4 דקות של לישה אני מפסיק את פעולת המיקסר, משחרר את הבב לישה. קיבלנו בצק כבר די גמיש, עושה ממנו כדור ומכסה ונותן לו לטפוח כמה שצריך. עכשיו בקיץ זה ייקח לו יותר מחצי שעה עד שיכפיל את הנפח, בחורף קצת יותר זמן. טוב, אז אנחנו מוכנים להמשיך עם הלחמג'ון. הכנתי לי כאן 3 כפות שמן וכפית של שום קטוש, הרבבתי ביניהם יחד לעיסה אחידה, ועכשיו הבצק כבר תפח, אתם יכולים לראות אותו כאן. אני אקמח לי קצת את המשטח עבודה את הקמח בהישג יד, אולי תצטרכו אותו. ועכשיו אנחנו מוציאים את הבצק שתפח למשטח עבודה. מוציא ממנו קצת האוויר, להשתות טיפה.
כעת מחלק את הבצק לשמונה עיגולים, שמונה כדורים, סליחה. אני עושה את זה בצורה הזאת, אני עושה כל פעם כדור מחדש, שם את הכדורים בצד. רואים? לא חייבים להיות ממש באותו גודל. נראה אם יצאו לי שמונה. חמישה. שישה. תמיד אף פעם לא יוצא לי אותו גודל. עכשיו אני עובד עם ארבעה, את הארבעה האחרים אני מכסה על מנת שהבצק לא יתייבש. טוב, נכסה את כל השבעה האחרים, וזה שאנחנו עובדים איתו נראה לכם כאן. אני מרדד לגודל של פיטה. שוב, תוודאו שזה לא נדבק, שיש לכם מספיק קמח. אפשר למתוח טיפה עם הידיים. זהו, ואני משאיר אותו ככה בצד במשך 10 דקות, ככה אני עושה עם כולם, אוקיי? נראה לכם עוד אחד, מרדד לפיטה, אפשר למתוח. ומשאיר בצד, אפשר לשים את זה כבר בעצם על תבנית האפייה, יהיה יותר נוח לעבוד אחר כך. 4 יחידות. בכל תבנית אני ארדד ואחר כך נחזור אליכם. טוב, 10 דקות חלפו, עברו להם. עכשיו לוקח את התערובת הזאת של השמן והשום ומורח בנדיבות על כל אחת מהפיצות הללו. לאחר שמרחתי בנדיבות, לוקח את הבשר הטחון שטיגנתי, אתם זוכרים אותו? אפשר לשכוח אותו. ומפזרים ומעדקים על כל פיטה. בכוונה עשיתי כמות מעטה של בצק על מנת שאני אוכל לשים הרבה כמות של בשר. עוד 2 כפות גדושות על כל אחד כזה, כל יחידה, פשוט להדק כזה, זה יכול להתפזר ככה, ממש לפזר על הכל. כשאתם חושבים שחסר תוסיפו עוד. הנגלה הבאה תקבל יותר, כי אין לנו מה לעשות עם השאריות, נכון? אז הכל ייכנס על הפיתות. עכשיו אנחנו, וואלה, אולי לא יישאר, אבל תהיו נדיבים, יש מספיק בשר, לא לדאוג. זהו, זה הולך לתנור 200 מעלות, 10 דקות עד שהשוליים מזיבים ואז אפשר להוציא. כל פעם אנחנו מכניסים רק 4 יחידות.
זאת הנגלה השנייה, והנה תבנית המחוות התרוקנה לגמרי. איזה כיף. יאללה, 10 דקות גם זאת, ונראה את המוצר המוגמר.